והכסף מכולם, לא להתקרב לבמה, ללכת טיפונת אחורה, לשים טלפונית על השטק ולצלם אותנו מלא! מה זה? מה זה? זה אמור להיות חלק מהפסטיגל? אין לי מושג, אבל בוא ניכנס, מה אכפת לנו? יאללה, פסטיגל! יאללה, פסטיגל! וואו, מה זה, לאן הגענו? לא יודעת, מה קורה פה? טוב, נהיה, זה היה יפה, אבל זה לא הסוף שלנו. בואי נחזור למכונה. מה? למה אנחנו שוב פעם לא בשנה שלנו? נו, מיה, מה קורה פה? אבל זה לא השנה שלנו. נראה לי שנחזור שוב. חוזרים. נו, באמת, למה שוב פעם? תקשיב, זה היה מגוחך. רגע, אין מצב שאתם מוכנות לפני החלק הכי כיף במופע? איזה? ארגנו לכם פה חדר זעם! וזה לא סתם חדר זעם! לא. ארגנו לפה את הכלים הכי טובים שיש עם הדברים שאנחנו הכי אוהבות להרוס. וואלה, נראה טוב. בשיעור די, אני לא מסוגלת עם הרעש שלכם היום. טוב, נו, לא עובד, יאללה. היום אנחנו נדבר על שיעור חשוב מאוד, על ההיסטוריה של שכבת רועי. הכל התחיל אי שם, בשנת 2016 בשבט גנים, שהיינו גדוד ניצן וגדוד לוי. לאחר מכן המשכנו לכיתה A, שם קיבלנו את השם שאנחנו מזוהים איתו עד היום, רועי! לאחר מכן הגיעה הקורונה, בשבט גנים הגענו לשבט הנכון והאמיתי באמת, שבט גן! היינו בספארי, ניצחנו בספארי כמובן. לאחר מכן הגענו לקורס לשנת ט', חמשושים קטנים וחמודים. לאחר מכן הגענו לשכב"ג, היינו מדריכים, רשג"דים, פעילים, ואז הגענו לרגע הזה, אנחנו שמיניסטים. רגע, אבל המורה, יש לי שאלה. מה השאלה? מתי קורה הפסטיגל שמיניות של שכבת רועי? משוחררים מהשיעור, משוחררים, לכו, משוחררים.
לי שהקשבתי בו כל החיים. אבל לא הבנתי מתי הפסטיגל שלנו, המורה פשוט ברחה. וואי, האמת שאין לי מושג. בטח תספר לנו מחר בשיעור. טוב, בואי נראה מה יש לראות בטלוויזיה. יאללה. ערב טוב שבט גל! מהדיווחים האחרונים עולה כי שכבת רועי שוב לא עמדה בנהלים, ובמקום לעשות פסטיגל בנושא זמרי העשור, היא עושה פסטיגל בנושא תוכנית העשור. ומפה נעבור לכותרות. חניכי שבט גל שוב פעם לא עומדים בציפיות, והפסטיגל השנה היה יכול להיות יותר טוב. הלו, אבל אני בכלל זמרת העשור. אני זמר העשור! טוב, חברים, אני מאוד מצטער, זה חלק ממה שקורה בשידור חי, אבל דדי ואגס, תתפנו לי מהבמה. קיציס, אתה תשלם על זה. בואי נראה. יאללה, 15 אותי בראשון. התוכנית ארץ נהדרת משודרת בחסות דרוש לשכבת רועי מדריך שכבה שיהיה חמוד, כריזמטי, והכי חשוב שישאר ליותר משתי פעולות. והשוס, אתם מוכנים לזה? הם יעריכו אותך רק אחרי שתעזוב. אתה רוצה? אתה? אני רואה שאתם רוצים. דברו איתי, ביי! רק היום. מהדורה מוגבלת. החולצה של בקרוב חמשושה. וכבר יצא קולקציה שנייה. בקרוב שמינית. ועוד מעט תצא קולקציה הכי חדשה בעולם. בקרוב רק היום מבצע 1+1 על חיתולים לשישיסטים ושביעיסטים. אני צריך חיתול, אני. יהודה חן? זה אני, אבל זה לא כמו אז שהיה לי בימי הנעורים, שהיה לי צהבת,
בחלת? חמששת, יאללה, שכחתי. גחלת! הייתה גחלת נעורים, היית לי בית, היית לי מגורים, אהבה שיש רק בשירים, כמו בשיר הזה גחלת נעורים. נפגשנו ועצרת לי את הלב, רצית לשתות הצעתי לשלם, את כמו איור שפיקאסו צילם וריח של בת אורן. טוב חברים, תודה רבה שחזרתם אלינו, אבל זה לא כל ההפתעות שלנו לערב. זה לא הכל, אני מבטיח. יש לנו אורחים מיוחדים. קבלו אותם! כפיים, חבר'ה, כפיים, הם לא עולים לי כפיים. שלום קיציס היקר. שלום, שלום, ברוכים הבאים לאולפן. ספר לנו קיציס, למה הבאת אותנו לכאן היום אז? טוב, אז בגלל שאתם ככה חדורי מטרה ושואלים לעניין, אני פשוט אגיד את זה. עניין, עוד פעם עניין, מה העניין קיציס? טוב, אז ככה, יש שמועות שאומרות, שוב פעם השמועות האלה? יש שמועות שאומרות שגנבתם ציוד בשווי 20,000 שקל מבחור בשם עומר גל. עומר גל, עומר טל, לא יודע מה שמעת, מה לא שמעת, אנחנו לא גנבנו. טוב, טוב, הבנתי לאן זה הולך, אבל אתם יודעים, כתבתנו בשטח, נועה גבאי, טוענת אחרת. הוכחות? שמע הוכחות? אני לא יודע מה ראית, אנחנו לא גנבנו. אני הבנתי לאן זה הולך, הכל בסדר, ככה או ככה, על השלכות משלמים. טוב, טוב, תשמע, קיציצמן, זה לא מסתדר לי פה כל העניין הזה. אנחנו לא משלמים, ובמיוחד על סכית לא משלם לך. שאני הולכת, אומרים איזה כיף שהיא הייתה, על מי אוהב אותי יותר הם מתחילים קטטה. אני במסכים בכל הערוצים, בכל המדירים וגם בסטרימרים, בכל הרקולים, העומדים והקלומים, והם מי ששמים בדק בצורת צעים את הלייקים, סדר קניון איילון, קונה חולצה של זרה שראיתי בחלום, מוציא את הארנק לשלם באשראי, סליחה לי את אומרת שהיית פה לפניי, זאת אהבה מיד אני יודע, אני זז למרות שהייתי לפניה, תן לה בוא אני נותן לה את כל מה שאין לה ועפים על החיים
50 לזכר עידו שמח, זיכרונו לברכה. עידו היה אדם שנכנס ללב מהשנייה הראשונה, לא כי חיפש אור, אלא כי הוא עצמו העיר. בן, אח, חבר ומפקד. שילוב נדיר של שקט ועשייה, של עומק, רגישות ויוזמה. הוא גדל בגני תקווה, התגייס לסיירת נחל, הפך לחובש, מפקד, לוחם ובעיקר אדם שלא הפסיק לתת. תמיד דאג לאחרים לפני עצמו, תמיד חיפש איך לעשות טוב יותר. עידו נפל בקרב בעזה, ב7 בינואר 2025, אבל האור שהביא איתו ממשיך להאיר בלב של כל מי שזכה להכיר. יהי זכרו ברוך. אני גיטרה, הרוח מנגן עליי בחילופי עונות. אני גיטרה, מישהו פורט עליי בחילופי המנגינות. כשמתחשק לי בפלרטט, אני פוצח בדואט, גם אם זה טריו או קוורטט, זה לא מפריע. על משבצות אדום לבן, אשכול בשל על השולחן, והגסים דולי סזן וגם סנגריה. אני גיטרה, הייתי פעם עץ אולי, ובתיבת התהודה אני זוכרת כל מי שניגן עליי, ואני אומר תודה. שכבת רועי, הגעתם לתחנה האחרונה.